שלום לכם ילדים גדולים וקטנים בכל הגילים אתכם שמי יגאל סמטטויז, אני כאן בקייב בחברי הטוב קוסטה, שאגב משאיר לנו את הבית הצילום הזה. אז אני וקוסטה עשינו כמה קניות כיפיות וקנינו את הכדור המדהים הזה שנקרא הספירו מיני, וזה כדור שאפשר לשחק איתו, יש לו כל מיני ג'יירוים ומה לא, ואפשר לשלוט עליו. ומה שאנחנו עושים עכשיו בקוסטה, ואתם רואים את זה ב-360 חברים, אנחנו הולכים לעשות מסלול עם בונוסים, תראו, הכדור יצא מפה, יעבור בצורה כזאת, יעבור את המצלמה, יעבור את זה, יעבור את המפית, וחזרה, ומה שחשוב חברים, שזה חייב להיאמת בסוף על היעץ ממנו התחיל. אז אני מקווה שתהנו, רגע, אני אקוון עוד פעם, קיזזתי, הנה, מוכן? 3, 2, 1, גו! אוי, כן, שכחתי כבר שצריך לעבור קודם, לא נורא, לא נורא. זה רק המזדמנות לראות איך קודם נכשל, ו... לא ראיתי לך קודם, אז קודם. אוקיי, אוקיי, לא נורא. הנה. אני חייב לחזור. קוסטה, יש לו בעיה עם ה-X בדרך כלל. האם עדיין כאלה? אני נכנסתי, יש! זה לא עובר. טוב, אני אסדר את הקונוס שהפעלתי ונעשה סיבוב נוסף. תעקבו אחרי חברים, אנחנו ב-360. יאללה, סיבוב נוסף. אתה מוכן להפסיד עוד פעם? כן, כן, כן. נראה לי שכן. 3! הרי, בוא נקבל אותם. אוי. יופי. 3, 2, 1, גו. הוא מחליט להציג קצת יותר ליד הפעם. כמו שאתה פשוט קנה את הכדור הטוב יותר. עכשיו, מה שאני צריך לעשות לדעתי, זה לא לתת לו להיכנס על ה-X. יש! למה אתה שם? צא משם. אתה גם לא מצליח להזיז אותי. טוב, אני אשים את ה-X שלי. טוב חברים, זה היה הספירו מיני, אני חושב שאחד הצעצועים היותר כיפים שאפשר, אנחנו קנינו את זה כאן בקייב, זה עולה כ-200 שקל, נכון. אז אם נהנתם מהתחרות שלנו, בבקשה שימו לנו לייק, תרשמו לערוץ אם אתם עדיין רשומים, כאן אתם יגאל סמטטויז וקוסטה, תודה שהייתם איתנו, ונפגש בסיקור הבא, ביי חברים.